תשמע גל, כבר שבוע שלם שכולם משתכשכים שם באמבטיות החשק ועשו לי חשק לבוא. איכן נמצא המקום הזה? גדי, אם אתה היית מגיע לאי קוס. קוס? קוס. יוון. יוון, לא רחוק מהאי סימי. אתה לא היית מוותר על שני דברים. אחד, על שכשוך במעיינות הטרמים בחוף טרמל. הדבר השני שלא היית מוותר, זה על דיסקוטקים ומועדוני לילה. קוס אי צעיר בנשמתו. ומה שעוד חשוב לדעת על קוס, כמה שהוא צעיר, עדיין ההיסטוריה היוונית עתיקת יומין גם בקוס. הנמל הישן של קוס בנוי מסביבו מבצר גדול, המרינה של קוס החדשה נמצאת כקילומטר דרומית אליו, ואם אתה יוצא לך ללכת מהמרינה לנמל הישן, הליכה של בערך 20 דקות, אתה מרגיש כאילו פסעת בסמטאות הזמן, ולא צריך יותר מדי לצאת ולטייל, הכל בהישג יד. גל, עשית לי חשק. בוא ניסע לקוס. לא, בוא ניסע למקום חדש. בוא ניסע למקום חדש. בוא ניסע. גל, תשמע, קח אותי למקום שלא רק מסעדות ופאבים וכאלה. קח אותי למקום עם הרפתקאות, עם אדוונג'רס. גדי, אני מכיר אי מעולה. אמנם הוא קצת רחוק מכאן, לא קרוב, אבל אחד האם שמבחינת האתגר והעניין של לטייל בו שווה כל רגע. מה האתגר? את האתגר בו אתה תראה כשתגיע. יש בו אטרקציה גדולה מאוד. רגע, מה זה? הכתם הלבן הזה? וואו. הכתם הלבן שאנחנו רואים זה אחד הרמזים היותר גדולים שלנו על האי. אתה רומז שיש שם פעילות געשית. זה אתה אמרת. זה אני אמרתי. אוקיי, אז יש לנו אי לא קרוב, לא רחוק. יש שם את הכתם הלבן הזה, שזה הרמז שלנו. אתה היית בו. אני הייתי בו. וזה מה שנקרא טיול. אחד האיים ששווים כל סנטימטר טיפוס. גל, אני רואה מפה מין כזה לא המכתשי לבן, וזה אומר הרבה על האי הזה. אני חושב שבעצם זה נתת כבר את הפתרון. אני לא כל כך בטוח. בוא נראה מה חושבים על זה הצופים. חברות וחברים, אלה התמונות, אלה הרמזים, זה אי מאוד נחמד. נסו לגלות את השם שלו. כנסו לנו לאתר, כדאי לכם, אחד מכם יטוס העונה הזאת ללונדון ואני לא צוחק. British Airways, איתנו תמיד תרגיש מיוחד.